ריב הערים, כתבה ריקי זקן. ים סוף נקרא לשניים, ובני ישראל עברו, יצאו ממצרים. כעת במדבר אלוקים בחר את האר, עליו יעלה משה רבנו לקבלת התורה. בין הערים פרצו דחכים מהאר אחי אחי. כל אב הגיע לספר כמה הוא גבוה וכמה הוא יפה. וכל הר סיפר על מעלותיו, כמה טוב הוא באביב ונעים הוא בסתיו. כל אר ואר אמר שהוא מוכשר מכל השאר. כל אר חשב שהוא אר חזק יותר, כל אר חשב שהוא האר המתאים ביותר. רק אר סיני שתק, נחבא אל הכלים. אר סיני לא השתתף בתחכים בין הערים, הרגיש נמוך מאחרים, שתק, מילה לא אמר. ואותו אלוקים בחר. אר סיני נמלא אורה כאשר משה רבנו עלה לקבלת התורה.